אז את רואה, הפלייסטיישן, האבקת כביסה, מרקח כביסה, החטיפים של הילדים, נעליים, לא יודעת מה לעשות. זה עושה ככה, סוגרת עם הווילון. אני לא יכול לשבת במלון, זה לא קל להיות במלון, תדעי לה. כמה את יכולה שבוע להיות במלון? אפשר להשתגע. יודעת כמה המשפחות נרסו במלונות האלה? מלא, מלא. חברים, שכנים, מתגרשים. 27 שנה, זה אחד. אולי זה שיואב עובד ואני פה, אז פחות יש מרבה. אנחנו מפונים בהרצליה, בבית מלון. ילד אחד גדול שיבדת, הוא לומד שם באזור. שתי ילדים שלי היותר גדולים, הם בצבא. אחת בקבע שהיא ברמת דוד משרתת. יש לי אחד בן 19, הוא חייל, אבל הוא משרת במשטרה בראש פינה. הוא גם איתי פה בבית. הוא בא לישון והולך. ואני פה חצי שנה מאוקטובר. ואני כל איזה שבועיים נוסעת לקריה לשבוע, לעשות להם עבירה של בית. החייל לא מבטל לרוצה את האוכל שלה. אז הוא נשאר שם עם הבן, ואני פה עם הבן השני, אנחנו חוצלים. מתים לחזור, אבל... אזעקה. אזעקה, אני בצע הכביש. עצרתי את האוטו, רצתי לחורשת הנופלים, התחבאתי מאחורי החומה, ואני רואה את כל הפטריוטים על הראש שלי ככה, ואני עושה ככה. אני מטבעי לא מפחד, את מבין? מה זה לא מפחד? אין אדם שלא מפחד. אבל את רואה, אני מושך. ההתחלה הייתה מלחיצה מאוד. כל הזמן התקשרתי אליו, תחזור, אל תלך, תפסיק. הוא לא ויתר על יום עבודה. הוא בא, הקפיץ אותנו, ראה איפה אנחנו מתמקמים, וחזר הביתה. אמר, אני צריך לעבוד. אין לי ברירה. זאת אימא של בעלי. החדר שלה פה, והחדר של הבן שלנו פה, ואנחנו פה. זה רוצה אוף, זה שניצל, זה קציצה, זה דג, זה נמצא לכל אחד מה שהוא אוהב. מבשלת שם ואני מביאה לפה. פיזית פה? פיזית פה, כל אחד קיבל צלחת ומזקתי להם. כן. קשה להם להתנתק מהאוכל של בית. רצינו איזה יום לשמוע קצת מוזיקה על הגג. לשבת קצת עם מוזיקה. באה מנהלת, תנשה לנו את החוטים. כפרה, נשמה, פה זה לא הבית. פה זה בית מלון. אמרנו, אנחנו יודעים שזה לא בית.